like a Hellcat. שלום לכם, כאן גל מ-GH Games, ואני פה בסרטון ביחד עם שחר מדסמש אייל, כפיר התצוגת מכוניות שלנו. כן. ושי מ-Games SL, והם אנחנו עושים פה סרטון על GTAV, על אחת הדזמצ'ים שבניתי, שנקראת Under the Bridge, ואנחנו הולכים להיכנס אליה ולהילחם שמה, ונראה מה יצא מזה. יש לכם משהו להגיד? חבר'ה? לא. פני שלוקי. חלך שלוקי. חכה לקיץ, הם קראו את זה בשפע. באמת? כמה שקל? איפה לי כמה שקל זה יעלי? סופי בגולן. אחת! למה כל כך קשה לצבור אנשים לדאזמש? אומייגאד, איזה ריק פה. למה הוא נכנס אז? די גל, אנחנו רוצים גל, סמה עד אפס שזמין אותך כשיהיה יום. יש לי רשימת חברים ענקית, בקושי יש אנשים. יש לי עכשיו, אוקיי, יש לי עכשיו, רגע, יש לי עכשיו 41 חברים מחוברים מתוך 244, מתוכם רק אחת, רגע, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע מחוברים על GTA. למה אני מאשר אותם לזה? עד שזה התחיל, אני בדיוק משחק חדר וחצי, אני רוצה כבר ללכת לבוס, לעבור את הבוס. ראיתם ארבע קרים משחק חדר וחצי? כן, ראיתי את זה. לא ראיתי. מעניין נורא. איך זה דווקא כן בן אדם הזה, אחי, נראה לי יש לו איזה... איץ. עזוב איץ, יש לו איץ, הבולה, כל המחלות נדבקו אליו. גנים של מדר. למה אנשים לא נכנסים? לא, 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 אין גנים. כל הגנים שלו חר. יש לו גנים, אבל חר. גנים של... הנה, שוב פעם. אני מתייאש מזה! למה כזה קשה להרים דאטמיץ'? גל, הנה עכשיו שלישייה נכנסת, כולם יצאו, אני אומר לכם. גל, זה מהדאטמיץ', אנחנו נכניס לו קשה, יש להם נטייה לעצבנות. וואו. אם הייתם מודיעים על זה, אז הם היו באים. בוא נראה, יוצאים עכשיו, לא את הרגל האסנס. חכו, לא לספור. שמונה. שבע, שש, שש, אמן. מה אתה רוצה, יא חארות? יש, נכנס מישהו, מה עכשיו רק סופרים? יאללה, יאללה, תמשיך לספור. עשר, שמונה, שבע, ומה הבא אחרי? שש, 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 תמשיכו לספור, נו. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, וואי, זה דינוס בר, זוכר אותו שי? עשר, תשע, אוי לא, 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 אחד, מיידי, עשר, תשע, הנה, another one, עשר, another one, עשר, תשע, שמונה, שבע, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, כולם נפט, זה לא עובד.
אנחנו 12 אנשים, חבר'ה. הספירה עזרה. עשינו שיטה. השיטה הכי גאונית ever. תלמדו מי ציא אותה? מי ציא אותה? כפיר, כל הכבוד. מ-10 ל-1, ואז אמרתי קודים. אני אמרתי בעצמי, כולם לפט, ואף אחד לא לפט. כפיר, כל הכבוד. אתם יודעים איך זה התחיל בכלל. כפיר, כל הכבוד. התחלתי לספור את זה בשביל שיעזבו, אבל זה... ישר כוח. ישר כוח. אוקיי, עכשיו נתקע. איך אני אוהב להיות שטילי? קצה שם, ארוך. אין. כנראה יצפנה מישהו. יאללה. הנה אנחנו. אני לא עם גל. חבל. מה? איך אתם לא איתי בכלל? גל לבש. אתה לא איתי. יחר אותה, אנחנו... ידעתי, יאללה. יאללה. יאללה גל, אתה בדד בארץ זאבים. וואוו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 
תודה שחר. אתה מאוד עוזר לכוונת שלי, אני חייב להגיד לך. אתם בסטייפרים מהבעלים של זונה. לא. יבנת על זונה. הגלוס השכיח נורא חמקמק. אבל בסוף הצייד הג'ינג'י תופס אותם. וואו, איזה ספאם הבאתי פה. הרגתי מישהו. וואו. לא, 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 ראיתי רימון, ראיתי רימון. שיט. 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 שיט, מייט. אתה נשמע כמה ריטים האלה. הוא דיני. נשמע כמו קרינה. הוא דיני. לך, לך מפה, לך מפה. לא רוצה! אין לדעון. איזה שי אתה. לא, לא, אז לא אותי. אני, יש לי מקום. אתה איתי בקבוצה, מה? בואו, זיי. לא, אמרת חבר'ה מהקבוצה. אין, אין לדעון. אמרתי חבר'ה מהקבוצה השנייה. אין לדעון. אני מת. קיל סטריק! עשית סטריק. שוב יוחד. וואו, שחר, אתה אוהב רן אנד גן, ממתי? אני לא יודע, אז פתאום השתלט עליי, אצלנו. אז שם אמר לו שהוא אוהב. ביי כפיר. ביי גאר. מה לא עוד אתכם? לא. אבל, הטירים פשוט באים אליי. ואני פשוט כזה, אין אין אין. וואו. איזה טיר לסבור. איזה קייס מסריח הוא עשה לי. אצילו, אצילו הוא באמת מיידי. אוי, איך הוא? אוקיי. אין, יש לי עונית פשוט. גל! לך מפה. איפה הג'ינג'י? איפה הג'ינג'י? אני רוצה את הג'ינג'י, אני רוצה את שי. לא תקבל. כפיר בוטט את עצמו. אני כזה, שחר. לא, די, כבר לקחת לי קיל. איזה מה אני קיל? לא. יהיה טוב. יבוא יום שתעלו כולכם על הגורם. תודה רבה כפיר. בכיף, תבוא כל יום, כפיר פצצה בארץ. פוצץ לך את המוח. פוצץ לך את הבצע יומנית. אה, אני פשוט חויב. אוקיי, פאק. פשוט חטפתי אותי לפנים. תודה, שי. זה הכל בתכנון. וואו. אספמה. לאחר די. אספמה. שחור, אולי תספים בצורה טובה. אתה לא יודע אספים. ספאמר! ספאמר! ספאמר. אספמה! ראינו, ראינו ספאמה שלך. הספאמה שלך גם כן. אספמה! יש! טיפלתי בג'ינג'י! הדשוט! טיפלתי בג'ינג'י! ואני מת. אל תדבר על הג'ינג'י! קח את הפאמפ שלך ותמות. שעה,
אני כל כך שונא אותך שי, אני כל כך שונא. אני כל כך שונא אותך שי. קוסאמה! אל תגידי די! די. אוקיי, שי, שי, איפה את שי? השיטה שלי היא פשוט לרוץ אליהם ולהרוג אותם. ואז זה יתגלגל ואז להרוג את גל. בוא תעשה את זה גם בשקט כדי שאני אוכל להתרכז. קצת לא יעיל שחר. תעשה יותר... אני רוצה להחליף את שחר בסוף. וואו. גאץ' רבולבר. אוי, חשבתי שזה גל רבולבר. גאץ'. גאץ' רבולבר. רגע, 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 אז אנחנו שקטים לירון, כי אנחנו בעצם נגדך עכשיו, נכון? לא, אני תמיד. אפשר להגיד שכן. עם גאץ'. מי... ימדה. ימדה! הספמה של קילי. מה הספרים החמה הזאת? חמה סינית. פוגע בטיל. נכון, בטריפת הסינית. אוי, שי, זה שפה. גל רבולבר. גל רבולבר עשה קיל. גל רבולבר עשה קיל. אני לא מאמין, דיבור שחשב. אנסו אותי בתחת אתמול וזה היה כיף. או, שחמן. אתה מתפלא בדרכים נורא מעניינות. כן. יאללה, חזרנו ל-RPG, חברים! וואוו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  יאללה, מקבל בנן. אל תדע, אל תדע, כפיר, תעשה שימוש יותר חכם במילים שלך, בסדר? כן, תכף. גל רבולבר, גל רבולבר. הפלתם אותי כי הפכתי להיות גל מרקסמן, ועם מרקסמן אני לא טוב. כפיר? רילי כפיר? אתה יודע כפיר? מה? אתה יחשב את החיים מפני גל. אני הריתי על כפיר. תגיד תודה, יזבת. אמרתי תודה. אז תגיד בבקשה, יחזבת. בבקשה. אז תגיד. אל תגיד כל מה שאולי בך, אחרי זה אני אמר לדרך. וואו. מאיפה הוא הגיע? מאיפה הבן אדם הזה הגיע פשוט? דינוס בר פשוט בא ומשום מקום והרג אותי. עברנו לצד השני של החומה הסינית, נכון? בגלל זה אני פה! אה, יש! קיבלנו את הצד הטוב. שי חומת סין, קדימה בוא נהרוג אותה. יאללה, בן זונה זה די שם. יאללה אל. הם מחליף קוצד! כן, לא שמת לב? יש לך הבנה מאוד מאוד מהירה, כפיר. כפיר, אנחנו בצד הטוב, תגיד תודה. בעיניכם לדעת. אנחנו מאחורי סין. לא! וואו. כמעט, איפה הסנייפר שלי? איפה הסנייפר שלי? הסנייפר? לא, דינוס בר! וואו, זה ממש חומת הגנה. זה ממש לא חומת הגנה, זה חומה גרועה. אני רואה את גלוס. החומה הזאת היא אדירה. נראה בו. איפה? זה שיינה, איך אומרים? קיל גל, מדפאקר. ביי, כפיר. איך אומרים חומה באנגלית? וול. אל תתקרב לאזור המסוכן, גל. את שיינה? קבוצה בידיים מורמות. לא, גל, אני אוהב אותך. איזה חומה אדירה. ביי שחר, פאק. לא! נפרדת לי. ביי גול. כמו שחר, תאחל לו גם ביי. ביי. אני דווקא אוהב יותר את הצד השני, החומה יותר עוברת שם, אני חושב. רגע, אתה אוהב את הצד השני, זה אומר שאתה רומז לנו מה שאני מבין. שטוק, יבאליה, מה? אני תמיד את שחר רוטף את כל הבומים האלה. לא, לא, ותוך כדי, גל הורג אותי, ותראה, הם מתקדמים לפעמים, לפעמים מתקדמים, ואז הרימון עובד. אבל הוא לא עבד. זה לא עבד לך. וואי, 87-78. וואי, בוא נראות בפרספסן. אם אני רק בפרספסן, זה יותר טוב בשבילי. עכשיו, תבין את השיטה של המחבל המתאבד הידועה. שי, תבין את השיטה של המחבל המתאבד הידועה. שחר מתאבד לנו פה מחבלים, זה...
אללה וואקבר, אללה וואקבר, אני מנסה להרוס לך איזה רייפל צמד ותתחיל לעשות עבודה, אני צריך... לא, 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 הנה רימון. שפורצים... הולי שיט! אומייגאד, נאבא זה כל הזמן הורג אותי. אשכרה קוראים לו נאבא, אז כאילו... נאבא זה הרג אותי! זה לא שאני פשוט מחנה אותו, נו, זה... אני חושב שהוא דווקא די טוב. וואו, גל! וואו. לא, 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 לא. דמת, די לקחת לי שלי. יאללה, שחר, אני אחריך. בוא נעשה. אנחנו נצחק! אנחנו נצחק! אבל... We are the winner! או, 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 בבי! או, בבי! שחר, זה שחר, זה... יאללה, תרסס אותו! הוא גרם, הוא הרג אותך. כן. כן. מפסידים, מפסידים, אבל לפחות בחצי דקה נעשה כמה שאפשר. לא. לא, אל תמותו, אל תמותו. יש! אומייגאד, זה היה קרוב. וואו, זה היה כל כך קרוב. עשיתי הכי הרבה קילים! בדרך שלך! מה, כי אתה חייב להעיס את זה תמיד. וואו, 19! זה אחלה נפש שעשי כסף. אתה הרג ראשון, אני הרגתי 50. בוא נראה כמה קילים אני עשיתי. אין, אין, על ג'ינג'ים תמיד מנצחים. כמה שיורדים עליהם. רק ה-36 קידר, אבל תראה את הקיידי שלי לעומת שלך. וג'ל דינוס בו, תראה איך הוא חירק. וואו. שני חרשנים קוקסינלים. טוב, אז חברים, זה היה סרטון נחמד על הדאטמאץ' under the bridge. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, תלחצו לייק אם אהבתם. תעשו סאב אם עוד לא נרשמתם לערוץ. דף פייסבוק למטה יש קישור אם אתם רוצים להתעדכן בנוגע לדברים חדשים בערוץ. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי חבר'ה.